Dance, little lady. Dance Little Lady, ריקוד שורות של שלום אמר, פנים למקור המוזיקה, מתחילים ברגל ימין הצידה, לאט, שמאל לאחור, לאט. ברגל ימין הצידה, לאט, לאט. ממשיכים מכאן ברגל ימין, אחד קדימה, אחד אחורה, במהירות כפולה. עם החלק הראשון זה יוצא כך, לאט, לאט, מהר, מהר. סיבוב ימינה, סיבוב שלם ימינה, צעדה תימנית במהירות כפולה ימינה. אותו דבר לצד שמאל ברגל שמאל, לאט, לאט. מהר מהר, סיבוב שלם, צעדה תימנית בשמאל. מפה ממשיכים שני צעדי סמבה במקום. סמבה וסמבה, שני צעדי סמבה לפנים, ארבעה צעדים לאחור, מפה רגל ימין, כפיפה לפנים, וסגור תוך כדי פנייה לצד שני, גב למקום המוזיקה, מתחילים את כל הריקוד, כשהגב למוזיקה, אחת, שתיים, אחת, שתיים, סיבוב שלם, צעדה תימנית, שמאל, שתיים, לפנים לאחור, סיבוב שלם, צעדה תימנית, סמבה וסמבה וסמבה וסמבה, ארבעה צעדים לאחור, אחת, שתיים, סגור, מתחיל את הריקוד מההתחלה כשהפנים למוזיקה.